טוב, אז חותכים את האבוקדו לחצי. איך מוציאים את הגרעין? שימו לב, חריץ עם הסכין בגרעין, סיבוב, פה הוא יצא לי יותר מדי בקלות, אבל חריץ וסיבוב הוא יוצא. כרגע מה שעושים, חותכים את האבוקדו לפרוסות בתוך הקליפה, אבות או דקות, לוקחים כף ופשוט שולפים את הפרוסות החוצה ושומרים על ידיים נקיות. כן, כזה קל, כזה נקי, כזה פשוט, כזה מהיר. וכמובן שאם בא לכם ליהנות מהאבוקדו בצורה של קוביות, אותו דבר חותכים לפרוסות וחותכים לרוחב לקוביות, לוקחים את הכף ופשוט מחלצים בקלות את הקוביות. כל כך שמח לשתף איתכם את השיטה הנהדרת הזאת, במיוחד כאחד שלכלך את ידיו רבות בקילוף אבוקדו. תהנו.